ושלום לכתבתנו טל מאיר. למרות המחאה שאנו משמיעים כאן מדי יום, אנחנו עדיין רואים ארגונים אנטי-ישראלים שזוכים לתקצוב מהמדינה. כן, בהחלט. ובמסמך הזה שהגיע אלינו היום, היועץ המשפטי של האוצר מפרט מדוע הוא ימשיך לתת מימון לכל אותם ארגונים אנטי-ישראלים שמקדמים חרם על ישראל ומכפישים את חיילי צה"ל. היועץ המשפטי של האוצר? של האוצר, כן. היום הגיע אלינו המסמך הזה. זרוע ביצועית של הדיקטטורה של בג"ץ. אז בואי גם נסביר את זה. לא שר האוצר קובע בעניין הזה, אלא היועץ המשפטי. רק להדגיש את זה. נכון, זה נקודה חשובה בין ארגונים, המוסדות שאותם הוא מחליט להמשיך לממן, נמצא גם תיאטרון יפו, בו התקיים למשל אירוע של שבוע האפרטהייד העולמי שקרא להחרים את ישראל, סינמטק תל אביב וסינמטק חיפה, בו התקיים אירוע הנכבה של ארגון השמאל הקיצוני, זוכרות? ואפילו תיאטרון אל מידן, בו הולתה הצגה של המחבל וליד דקה שרצח את החייל משה תמם, וכדי להדגיש את עומק המגמה הזאת, בו תראי קטע מההצגה, ההודעה שהוא עלתה באותו תיאטרון יפו ומכפישה את חיילי צה"ל. הנה. הוא רוצה לגבור אותן ולבנות שם מצבה. מצבה למי? אם היו שם עצמות, מישהו היה מדבר עליהם. מה, 500 חיילים שתקו 40 שנה? אם הוא לא עופר, אני לא זוכר. סיפרת לי איך התחבאת על הגג וראית שהעמידו אותם בשורות וירו בהם. דורי, במלחמה היא לא היו אשמים, אנחנו הרגנו אזרחים, אז זה הרבה פחות ממה שהם הרגו לנו. אז טל, איך בעצם מסבירים במוסדות המדינה את התקצוב הזה שמקבלים הגופים האלה? אז קודם כל בואי נקדים ונאמר, שלמשל את ההצגה הזאת לגבי ההורה שר בנט, להוציאה מסל התרבות של משרד החינוך, לגבי השרה רגב, שרת התרבות והספורט, היא ביקשה לעצור את המימון של תיאטרון אל מידן ומוסדות נוספים, אך ברגע שהמהלכים האלה מגיעים לאוצר, הם נבלמים, ומי שמתכוון לעתור לבגץ בנושא הזה, זה ארגון בצלמו, שקורא באמת להכיל את חוק החרם וחוק הנכבה. השאלה אם לא מדובר במהלך שסופו ידוע מראש. כן, שפטל, איך זה שגוף אחד, משרד האוצר, לא יודע מה המדיניות של משרד התרבות? לא, לא, זה לא משרד האוצר. השר כחלון במאת האחוזים להפסיק את המימון לכנופיות האלה. אלא מה? בא היועץ המשפטי של משרד האוצר, שהוא שליח של הדיקטטורה של בגץ במשרד האוצר, והוא זה שקופה, הוא זה שדעתו מחייבת, בניגוד לשר. הוא אמנם מוגדר כיועץ, אבל בפועל הוא שר האוצר האמיתי. יועץ המשפטי של משרד האוצר, כן. הוא שר האוצר האמיתי. והוא הפוסק האחרון על כן. מה כחלון יוציא או לא יוציא אני כסף. אני מטילה את האחריות על כחלון. אתה השר, תיקח לעצמך את המשילות, ותפסיקו לתת ליועמ"שים לשלוט במשרדים. זה נכון, אבל מה שיקרה יוגש בגץ, ובגץ יאמר, השר פעל בניגוד לעצת היועץ המשפטי שלו, ולכן החלטתו בטלה, כי היא לא סבירה. זה העניין. זה המהות של הדיקטטורה של בגץ, שהיא לא דיקטטורה לשמה, היא דיקטטורה כדי להשליט עלינו מצע שהוא קילומטר שמאלה מהמרכז. כן, אבל יערה, אנחנו כל הזמן חוזרים לעניין הזה של משילות, שלא, פשוט לא קורות בעפות. הממשלת הימין, כאילו אנחנו מתקדמים צעד קדימה, שני צעדים אחורה. לא יודעים לקחת לעצמם את המשילות. צריך לשים פה סדר, זה גם השר כחלון, אני חושבת שזה התחיל בכלל מהשר הרגב בעניין התקציבים האלה, אבל זה נתקע עכשיו את זה לשר כחלון. אני מטילה את האחריות באופן אבסולוטי על השר כחלון. בהחלט. תשלוט ביועמ"ש ותעצרו את התקציבים, זה שער. אגב, עוד משפט. אנחנו היום בבית משפט ביחסים של 8-7. כלומר, 8 פוסט-ציונים מובהקים מול 7 אנשים לאומים ציונים מובהקים. זה כבר בית משפט אחר לגמרי מלפני העידן. מלפני העידן, כי קודם זה היה 12-3. הנקודה הזו ברורה, וכתבתנו טל מאיר, תמשיכי לעקוב, תודה רבה לך.